כיף אנחנו מחכים שתדליקי את הנר הראשון בחנוכיה שלנו. את אלופה, את יודעת איך עושים את זה. כל הכבוד לשיפי, את יכולה להדליק את הנר השני. שיפי יכולה להדליק את הנר השני. כן, רואים שאת מחייכת, איזה כיף. שיפי יכולה להדליק את הנר השני. כולם מחכים ששיפי תדליק את הנר השני. כל הכבוד, פשוט אלופה.